קודם כל הבהרה, הניתוח הזה שאני בוחן תמורות גיאופוליטיות וטכנולוגיות רדיקליות, אני מנסה להסביר על המכניקה של הכוח וההישרדות ולשחזר את המפה העולמית ולא לייצג אף צד. בואו נתחיל בדאבוס. בדאבוס נאם יובל נוח הררי, שהוא הפייבוריט של הקבוצה הזאת של ביל גייטס וכל האנשים האלה, שהוא מייצג איזשהו טכנוקרטיה עתידית מבוססת AI שתנהל לנו את החיים. אנחנו צריכים להבין שה-New World Order, הסדר העולמי החדש, לא רק מדבר על מי יהיה הבוס של העולם, אם זה יהיה דו-קוטבי ורב-קוטבי, הוא גם מדבר על איך ינהלו את בני האדם. ואנחנו רואים פה שתי כתבים, ובאופן מפתיע, דווקא השרה, שהופיע שם גם, הוא מייצג את הקוטב השני, את הקוטב של המסורת הישנה של האסלאם, והמשפחה הפטריארכלית, והשבטיות, ודברים כאלה. אל מול הטכנוקרטיה, שמציגים ביל גייטס ויובל נוח הררי, וכמובן אני משאיר לצופים להחליט באיזה צד הם. דבר נוסף שהופיע בדאבוס, זה כל הסיפור הזה של חזרה לאנרגיה גרעינית, שימוש באנרגיה גרעינית. סין מצידה מציגה את השיטה שלה, אירועים גרעיניים שהם אומרים שהם מבוססים על איזשהו מלחים, מלח, כן, לא מלך, ושליטה על ידי אינטליגנציה מלאכותית שתעשה את האופטימיזציה של הדבר הזה, ולמול זה שמענו את טראמפ נואם כמעט שעה וחצי על כל מיני נושאים, אבל הוא לא מצליח להתמרכז, ואני הייתי רוצה לעזור דווקא לא להתמרכז. ואני כתבתי את 3 העקרונות לכור הגרעיני העתידי. כדי להבין את העקרונות האלה, צריך להבין שבים נוסעות אוניות עם כורים גרעיניים. יש צוללות עם כורים גרעיניים, יש נוסעות מטוסים עם כורים גרעיניים, ויש גם שוברת קרח רוסית עם כור גרעיני. ומה היתרון של כור גרעיני בים? שבעצם כשאתה רוצה לקרר אותו, יש לך אינסוף מים מסביבך. וזה העיקרון מספר 1. העיקרון מספר 1 שאנחנו צריכים בכור גרעיני, לשמור שיהיה לנו יכולת לקרר אותו בצורה כמעט אינסופית. זאת אומרת, או שהוא נמצא ליד מקור מים, שיכול לשטוף אותו בלי משאבות מבוססות חשמל, רק מישהו שיפתח ברז ידנית, וישטוף את הכור הגרעיני כדי לקרר אותו בצורה אינסופית. אין סוף קירור שצריכים לא מפסיק. העיקרון השני הוא מודולריות. העיקרון של המודולריות הוא מתנגד לעיקרון הגודל. אם אנחנו עושים כור גרעיני ואנחנו רוצים לשמור על היעילות של בניית כור גרעיני, אנחנו בונים כור גרעיני יותר ויותר גדול, והעיקרון הזה בא ואומר לא. צריך לעשות את הכור הגרעיני קטן ככל שאפשר, ומודולרי לעשות כמה כורים גרעיניים ביחד, להפריד ביניהם כדי שלא תהיה תגובת שרשרת, וככה אם יש תקלה בכור אחד, אז זה כור קטן, ומבחינת הצורך לקרר אותו, זה כמות יותר קטנה של מים וכו'. והעיקרון השלישי, הוא שאין הסתמכות על אינטליגנציה מלאכותית. האינטליגנציה מלאכותית יכולה להציע רעיונות ולהגיד איפה הדברים עובדים, אבל זה חייב לעבור דרך העין הבוחנת של הבן אדם, ודרך המערכות איזון הישנות שאנחנו מכירים, עדיין גם הם אלקטרוניות וחשמליות, אבל להישאר רגע, במיוחד שמדובר על כורים גרעיניים, בטכנולוגיה של אתמול. וזה לגבי זה. עכשיו אני קופץ קפיצה לסוריה. מה שקורה בסוריה, אם תשימו לב, הכוחות של השארה תוקפים את הטורקים, ובהתחלה אני הייתי מאוד בעד את הכורדים. בהתחלה הייתי מאוד בעד הכורדים, מה פתאום, הכורדים הם בני בריתנו וכולי, אבל אז למדתי קצת על הכורדים, ולמדתי שאצל הכורדים הם קפלן על סטרואידים. יש שם תפיסת עולם שהגיעה בשנים האחרונות, כן, לפני 30 שנה, על ידי איזה בחור אחד, שהוא מין מרד אנשים, שאנשים צריכות להיות לוחמות, הן צריכות לנקות מתוך המוח שלהם את התפיסה שלהם של הגבר השליט, הן צריכות לדכא את הגבר הלוחם, ועכשיו שאני חושב על זה, אני אומר, בוא'נה, תשמעו, יש פה התנגשות אדירה, צבאית אדירה, בין שתי הזרמים האלה, בתפיסות האלה, ואם אנחנו חוזר לישראל, אז בעצם מחאת קפלן מייצגת את הצד הטכנוקרטי, הנשי,
של האישה ששוברת את השלשלאות של הפטריארכיה, ומצד שני עומד הציבור הדתי-לאומי ואומר, לא, אנחנו עדיין בטרדישן, אנחנו במבנה המשפחה הקדום, אנחנו לא מתחברים לרעיונות האלה של נשים לוחמות וכולי. ואיפה זה בא לידי ביטוי הכי הרבה באקטואליה של עכשיו? שבכנסת יש דיון על האם אנחנו נתנתק World Health Organization, ארגון הבריאות העולמי, או לא. והשאלה היא האם באמת הרעיונות הרדיקליים האלה של טכנוקרטיה ואיך הם קוראים לזה? אופטימיזציה של המין האנושי על ידי כל מיני מערכות האלה שנשלטות על ידי רעיונות כמו של יובל נוח הררי, או שאנחנו נשאר, אנחנו מנותקים מהצורך שלנו להתכופף לקווים ולהנחיות שיקבעו אי שם בעולם, וזה קרה עכשיו בדיונים בכנסת. עכשיו אני אוסיף את הצד שלי. הרבה פעמים לאנשים קשה להתמודד מבחינת שיח ודיבייט עם הרעיון הזה של מעמד האישה, כי אם אתה נגד מעמד האישה אז אתה כאילו נגד האישה. אז אני אגיד להם, אני בעד מעמד האימא. אני בעד מעמד האימא, אני חושב שלאימא מגיעות זכויות. אישה זה רעיון מרחף באוויר, אני בעד האימא, לאימא מגיע זכויות. אם אתה איתי בלאימא מגיע זכויות, אז אתה מכיר את העובדה שאישה היא אימא בפוטנציאל או בפועל. משם בוא נמשיך. אלה דבריי.